תואר ראיית החשבון עובר הרבה שינויים, ועיקר השינויים שמתרחשים כרגע הוא השינוי בתוכנית הלימודים. על מנת שנוכל לדבר על הנושא, אני מתכבד לראיין את פרופ' ירון זליכה, ראש החוג לחשבונות בקריה האקדמיה עיתונו. בוקר טוב, ירון. שלום פירס. ירון, תוכנית הלימודים למקצוע משתנה, וסטודנטים, יש להם הרגשה של אי ודאות. הם לא יודעים מה הולך להיות, מה, מה הולך עם המבחנים, עם התוכנית. אתה יכול לספר לנו בקצרה מה הולך להיות? בשנים האחרונות יש חוסר גדול מאוד ברואי חשבון במשק. לומדים כ-1,000 סטודנטים בשנה, כאשר יש ביקוש ל-3,000 רואי חשבון בשנה. כבר נצברו בין 5,000 ל-10,000 משרות שמחכות לבוגרים, אבל הם לא לומדים עדיין. ולכן מועצת רואי החשבון, יחד עם לשכת רואי החשבון, החליטו להקל על התנאי כניסה למקצוע. ראשית, תוכנית הלימודים קוצרה מארבע שנים לשלוש וחצי שנים. במסגרת זו גם בוטלה שנת ההשלמה. קוצרו הבחינות. רמת הבחינות גם ירדה כדי שיהיה קל יותר. כי גם חלק מהבחינות הפכו גם להיות ממוחשבות. וכתוצאה מכך אנחנו מקווים שיגדל מאוד הביקוש למקצוע כדי למלא את החוסרים בשוק. הבנתי. דיברת על זה שביטלו את שנת ההשלמה. ואני כרואה חשבון, שעשיתי שנת השלמה ואני יודע את העומס הטמון בשנה הזאת, אתה חושב שאפשר לפזר את החומר הנלמד בשנות השלמה לשנות לימוד אה, רגילה? במהלך ארבעת שנות התואר המקוריות, כולל שנת השלמה, היו דרישות של מועצת רואי החשבון לחומרים שהם כבר לא רלוונטיים. במסגרת הקיצור, מארבע שנים לשלוש וחצי שנים וביטול שנת ההשלמה, בוטלו חומרים שהם לא רלוונטיים. זאת אומרת, חלק מהחומרים שנלמדו בעבר כבר לא נלמדים יותר. ולכן לא היה צריך לפרוס את החומרים ולהגביר את העומס, אלא להפך, העומס הוא קל. קל יותר היום ללמוד ראיית חשבון, נכון יותר ללמוד ראיית חשבון, והשוק רק מחכה לבוגרים. זה אחד המקצועות היחידים, חוץ ממהנדסי תוכנה, שחסרים... עובדים, חסרים, במיוחד בתקופה הזו של המשק. זה מאוד חשוב ללמוד מקצוע שיש ביקוש, ביקוש גדול מאוד לו. ויש בעיה אחת במקצוע שכולם או אה, רובם מתלוננים עליה, זה השכר במשק. אתה חושב שהשכר שרואה חשבון, בוא נגיד על המתחילים, המתח, הוא משקף את הקושי שטמון במקצוע? שים לב שבעיית השכר היא שכר בכל המשק. השכר הממוצע של כלל המשרות, ממנהלים ועד מורים, הוא 10,000 שקלים ברוטו. זה השכר הממוצע במשק. השכר של רואה חשבון מתחיל, בדקה הראשונה שלו אחרי הסטאז' הוא 10,000 שקלים. זאת אומרת, בדקה הראשונה שהוא מתחיל את הקריירה אחרי הסטאז' הוא מרוויח יותר מ-70% מהשכירים במשק. אז דווקא בגלל בעיית השכר במשק, חשוב ללמוד ראיית חשבון שנותנת לך את השכר מהגבוהים ביותר שיש. בוא נחזור קצת למבחני המועצה שעוברים גם כן שינויים. ודיברת על בחינה ממוחשבת, אתה יכול לפרק קצת? בוודאי, הבחינות הופכות להיות ממוחשבות, חלקן הופכות להיות אמריקאיות. במקום בחינות של יום שלם, הן הופכות להיות בחינות של שלוש וארבע שעות. מקצרים מאוד כדי להקל. המועצה הבינה שהתנאים... המחמירים אינם רלוונטיים יותר לישראל שנת 2020. יש חוסר של אלפי רואי חשבון, והמועצה עושה ככל שביכולתה כדי להגדיל את הביקוש למקצוע, מתוך הבנה שהמקצוע הזה הולך ותופס חשיבות הולכת ורבה. ככל שמדינה היא יותר מתקדמת מבחינה עסקית, כך הביקוש לראיית חשבון עולה. ומה שראינו בעשור האחרון זה שהביקוש לראיית חשבון עלה מאוד מאוד מאוד. אבל קצב הלומדים לא מדביק אותו, והמועצה עושה ככל שביכולתה כדי להקל ולדחוף עוד ועוד סטודנטים למקצוע החשוב הזה. אמרת לי להקל, ואתה בתור ראש החוג לחשבונאות בקרייה האקדמית אונו, ספר לנו על המוסד ועל העבודה שלך, איך אתם עוזרים לסטודנטים? איך אתם מושכים את הסטודנטים כדי ללמוד את המקצוע הזה? קודם כל, מכיוון שהמקצוע הזה, אומרים אין ארוחות חינם. לא סתם השכר במקצוע הזה הוא מרמות השכר הגבוהות במשק בקרב ענפים אחרים, אלא מכיוון שקשה ללמוד אותו. גם אחרי ההקלות עדיין קשה. ולכן אנחנו בקריאה האקדמית אונו מביאים שני דברים נורא חשובים. ראשית, את המרצים הכי טובים בישראל. בכל מקצוע אנחנו מביאים את המרצים הכי טובים בישראל. אנחנו לא חוסכים שקל, מביאים את המרצים הכי טובים. והדבר השני, רק אצלנו, יש רואת חשבון, בחירה, שכל תפקידה לשמש כאבא והאימא של הסטודנטים. מלווה אותם מהרגע הראשון שהם נכנסים לקמפוס בשנה א' ועד בחינות המועצה. מלווה אותם מדי יום ביומו במסגרת של שיעורי העשרה, במסגרת של תמיכה אישית, במסגרת של פתרון בעיות, וזה היתרון הגדול שלנו. השירות הנפלא והמרצים המעולים. ויחד עם סטודנטים חרוצים, זה מביא אותנו להצלחה. הבנתי, ויש <אנטביאש> כאלה שטוענים שמקצוע ראיית החשבון הולך להיעלם בעתיד. מה אתה אומר על המשפט הזה? מי שאומר את זה לא מבין מה זו ראיית חשבון. ראיית חשבון זה כלי להביא אותך לניהול ברמות הבכירות ביותר. להביא אותך להיות בנקאי, מנהל בחברת ביטוח, חשב, סמנכ"ל כספים, מנכ"ל, כל עוד... תפקידי המנכ״ל וסמנכ״ל הכספים לא ייעלמו, אז גם המקצוע הזה לא ייעלם. מה שייעלם זה הקטע של הנהלת החשבונות. הנהלת החשבונות זה משהו טכני שרואי חשבון כמעט לא עוסקים בו. לעומת זאת, המקצוע האמיתי, שזה לה, לה, להגיע לקרביים של העסק, לנתח את האסטרטגיה העסקית שלו, לנתח את רמות הסיכון שלו ואיך למצוא להם פתרונות, זה הולך וצובר תאוצה. ההפוך הוא הדבר. ככל שהמשק מתקדם יותר, הצורך במקצוע הולך ועולה. אז היית ממליץ לילדים שלך ללמוד את המקצוע? חד משמעית. אני למדתי בעצמי, וזה חלום חיי שילדיי ילמדו את המקצוע הזה. מקצוע שיש בו גם ביקוש קבוע ויציב והולך וגודל, רמת הכנסה מאוד גדולה, ומה שחשוב לא פחות זה שני דברים מאוד מעניינים. ראשית, זה המקצוע היחיד שנותן לך גיוון. אם אתה הולך ללמוד משפטים, אתה תהיה עורך דין. אתה הולך ללמוד הנדסה, אתה תהיה מהנדס. אתה הולך להיות רואה חשבון, אתה יכול להיות בנדלן, בבנקאות, בביטוח, בהייטק, במגזר הציבורי, במגזר הפרטי. אתה יכול לבחור לאן להגיע. אתה לא קבור באותו מקום. והיום בדור שלנו, גיוון הוא נורא חשוב. אנשים עוברים כל שנתיים ושלוש מקצוע, רוצים לעבור ענף, רוצים לעבור תחום, וזה מקצוע ורסטילי. והדבר השני הוא שזה מקצוע בינלאומי. רמת ראיית החשבון בישראל היא מהרמות הגבוהות בעולם. אנחנו אחת משלוש, ארבע המדינות הכי מתקדמות בעולם בראיית חשבון. ולהיות רואה חשבון ישראלי זה שם דבר בעולם. אנחנו נמצאים בתקופה הזאת ואי אפשר לא להתייחס לקורונה. וללימודים בקורונה. יש הרבה סטודנטים שמתלוננים שהלימודים בתקופת הקורונה היא לא, לא הוגנת. מה יש לך להגיד לסטודנטים האלה? מה, מה הקריאה האקדמית אונו או זה, או עושה כדי לעזור לסטודנטים האלה כדי שלא יפספסו את שנות הלימודים וימשיכו שנה הבאה? ראשית, אנחנו משקיעים בטכנולוגיה ובמרצים. לא הוצאנו אף מרצה לחל"ת, אלא להפך, תגברנו את שעות הלימוד כדי שבאמצעות... מערכות מרחוק כמו זום, נוכל ללמד קבוצות קטנות ולתגבר אותן. אנחנו משקיעים המון כסף בשיעורי תגבור אישיים, בשיחות אישיות. המרצים מדברים אחד על אחד עם הסטודנטים כדי ללוות אותם עד שיצלחו את שנת הלימודים. ההצלחה של הסטודנטים זה ההצלחה שלנו. אנחנו רואים בזה אתגר אישי. אנחנו לא עוזבים אף סטודנט. עד שיצליח בלימודים. ואנחנו יודעים שהתקופה היא קשה, היא קשה גם לנו. בוא. השאלה, האם אנחנו יודעים לעמוד באתגר, או שאנחנו בורחים ממנו. ואנחנו בקריה האקדמית אונו אוהבים אתגרים, מכיוון שתחת האתגרים מתחדד מי הכי טוב. ואנחנו מביאים את האקדמיה הכי טובה בישראל. והקושי לא מפחיד אותנו, הפוך הוא הדבר. מצוין. ויש לך משפט אחרון להגיד לצופים? העידן הזה של הקורונה, מחדד שכל עסק חייב לשלוט ברמה הכי טובה על מבנה ההוצאות שלו. ודווקא התקופה הזאת שמקשה מאוד על עסקים היא ההזדמנות של רואה חשבון לעשות את השינוי עבור עסקים, לדעת להציל אותם, לבנות להם תוכניות הבראה, לבנות להם תוכניות אסטרטגיות חדשות, לזהות מוקדי סיכון, לדעת לגייס הון במקורות לא צפויים, לדעת לנהל את המשאים ומתנים עם הבנקים, לדעת לנהל משא ומתן עם רשות המיסים ולתכנן את אסטרטגיית המיסוי העדכנית שלך. רואי החשבון, זו ההזדמנות שלהם להמשיך ולפרוח. מאה אחוז. תודה רבה, ירון. תודה רבה.